במחיאות כפיים. למי פה יצא לטעום את הממתק הקולינרי הזה שנקרא קפה על חלב סויה? וזה עוד בתל אביב. חברים, ככה נשמעת אנרגיה של מחלה. ואני יודע על מה אני מדבר, שנתיים וחצי שתיתי את החרא הזה, אשתי הייתה טבעונית. עכשיו, זה לא שהיא כבר לא טבעונית, כמו בשירה בציבור, אני מרגיש. היא כבר לא אשתי! הלכה איזה ערב אחד להרצאה על טבעונות, הלכה, הכל היה מכוות בראש כמו שצריך, הכל היה מתוקן. חזרה הביתה מההרצאה, משהו נדפק לגמרי. נכנסה הביתה, אני ישבתי לי בכיף שלי על הספה, מול הטלוויזיה, שתיתי את הנס שלי, נכנסת הביתה, הסתכלת עליי, אומרת לי, זה עם חלב, נכון? אתה יודע מה אתה? אתה מטריד מינית פרות. אמרתי לה, אני יודע, אבל מאיפה את יודעת? מי השתנקרה? אני גם לא מטריד מינית פרות, בואו. זה הכל בהסכמה. כמו שאני תמיד אומר, אם אלוהים לא מתכוון שנמשך לחיות משק, הוא לא היה עושה להם כאלה טוסיקים יפים. איזה תקופה נוראית זו הייתה, איזה תקופה נוראית. הייתי פותח את המקרר, רעב מת. רבע שעה מחפש מה לאכול, בסוף מוצא את עצמי מורח וולטרן על קרקר. הייתה מכינה לי קינוע. אתם טעמתם פעם את החרא הזה קינוע? טעים. תאכלי את! בקינוע יש טעם של משהו לא טעים שהיה פעם לא טרי. רק צמחים בבית, רק צמחים. הייתי יושב שעות מול הצלחת, מחכה שארוחת הערב תנבוט. הייתה שולחת אותי לסטקיות להביא חומוס, צ'יפס וסלט. טוב שלא שלחה אותי לפוסיקט בשביל לפרוט כסף. פחדתי מהפחד מוות. ישבתי יום אחד במקדונלדס והיא בדיוק התקשרה. מהפחד אמרתי לה שאני אצל זונה.